מותו של הפרופסור מיכאל הר סגור הוא מותה של תקופה. אין יותר גיבורי תרבות פרופסורים. אין יותר כוכבי רדיו שנושאים מטען השכלה בממדים כאלה. אין יותר חדוות ידע מבעבעת שכזו בתרבות הפופולרית. ערב טוב, פרופסור הר סגור. ערב טוב, שבת שלום. הכל היה אצלו בתוך הראש. הוא פשוט ידע הרבה מאוד. אין יותר תשוקה כזו בתקשורת לאנקדוטה האינטלקטואלית. האם אני כבר משעמם אתכם? האם אנחנו כל כך בסבבה של נמיכות המצח שאנחנו כבר לא מסוגלים להבחין מה איבדנו? רנה, הר סגור, יהיה עוד אחד או שלא יהיה וכן אכפת לך, לא אכפת לך, מה את חושבת? תראה, באופן עקרוני נכון שבטלוויזיה הישראלית, פחות ברדיו הישראלי, בטלוויזיה הישראלית אין הרבה כוח ואמון, בעיקר אין הרבה אמון בקהל הצופים שלהם. כלומר, גם בתוכנית נישה, בערוץ נישה, בתוכנית תרבות אחת היחידות בארץ, לא יקדישו, נאמר, רבע שעה שלמה לדיון על איזה נושא פילוסופי שזה בדיוק. זאת אומרת, אני חושב שהתרבות שלנו כיום בנויה ככה, שאלף, היא לא תקבל 30, 40, 50 שנה, אף אחד לא ייתן לה את זה. ברדיו כן. לא חושב. אני חושב שהכל הרבה הרבה יותר אינסטנט, אני לא חושב שתהיה עוד קשת קריירה כמו שהייתה לו, ואני חושב שבכלל התרבות שלנו מאבדת את המתווכים שלה. זאת אומרת, אם הר סגור היה פופולריזטור ומתווך של היסטוריה, אז ברפובליקת התרבות שלנו המתווכים נעלמים. זאת אומרת, אין לנו יותר מתווכי ספרות, אין לנו מתווכי תיאטרון, מתווכי קולנוע, מבקרים שאמורים לעשות את זה, כבר לא מגדלים פה, לא ממש שום דבר בסדר גודל של פולין קל מניו יורקר. אתה מסכים איתי? אני רק לא מסכים לנימה אפוקליפטית, כי אני חושב שבכל דור ודור יושבים... טוב, זה בשביל הדרמה ברגע. כן, אבל לא, אז הדרמה עושה פה את העניין. זאת אומרת, השאלה אם הם מתווכים ייעלמו יום אחד? לפי דעתי לא. אולי, אולי, אולי מה שיצטמצם זה המקום, זאת אומרת, יהיה פחות נוח למצוא אותם, אבל מי שרוצה תמיד מוצא בסדר. כן, מי עברו לאינטרנט. מה? אני קראתי את ההספד של הנכד על הסבא שלו, מאוד יפה. והוא אמר, אני נפרד היום מהחבר הכי טוב שלי, שהוא גם במקרה סבא שלי, אבל אני לא נפרד ממנו לגמרי, וזה יכול להישמע קלישאה, כי סבא שלי לימד אותי שכל פעם אתה יכול, כל דמות אתה יכול לפגוש מחדש בתקופות שונות. אבל במקרה הזה זה מאוד רציני האמירה הזאת, שמה שהיה מיוחד אצל הר סגור, הוא לא דרך אגב היה איש רנסנס כל כך, אלא הוא היה פרשן. זאת אומרת, הוא לא עסק רק בידע, אלא בפירוש אקטואלי של הידע. וכל מורה ישראל... כל מורה ישראל צריכים להסתכל על זה שהוא לא יכול להגיד פעמיים אותו משפט. הוא לא יכול למסור פעמיים את אותה הידיעה, כי בינתיים בעיתון ביבי אמר משהו אחר, וזה עשה משהו אחר. הערנות של האיש הזה, זה המופת, שזה מאוד קשה ללמד, אבל זה לכל מערכת החינוך, אם היה אפשר להזריק משהו מהר סגוריות הזו, זה, מזה שאין עובדות. למרות שאני של ידע, העובדות הן אף פעם לא שוות כלום בלי התיווך. אבל אנשים שיודעים להעביר ידע בצורה פופולרית, לאו דווקא להנמיך אותו לרמה של תרבות פופולרית, אלא להעביר את הידע האינטלקטואלי בצורה שפונה גם אל ההמונים קיימים. אני רק אסכם את זה, אני אגיד לכם שאני חושב שפשוט הידע הרבה פחות פופולרי היום, אוקיי?